אוקיי, כיתה, מה כולכם קיבלתם בשאלה האחרונה? אני יודעת תשובה. היי, המורה? מישהו יכול להרים את היד? מישהו? המורה, סתכל עליי! קדימה חבר'ה, אני צריך כמה שישתתפו בשיעור שלי. סתכל עליי! טוב, נראה שאף אחד עומד לענות. אוקיי, התשובה היא 6, אוקיי? תסלח לי? התשובה היא 6. הנה, אתה שמח? נתנאל, אני לא מכבד את זה שאתה מתפרץ בכיתה שלי. למה לא הרמת את היד? אני כן! ובכן, לא ראיתי את זה, זה לא קרה. זה כל כך מטומטם, אני הרגע עשיתי ניי במשל שלי, איך אתה לא ראית את זה? נתנאל, אתה בכלל לא יודע אם התשובה נכונה או לא. אבל זה נכון, זה נכון, תראה אתה. אתה לא יודע אם התשובה היא... אז? נתנאל, אנחנו חייבים לקרוא להורים שלך, אוקיי? אתה לא יכול להמשיך עם זה יותר. יודע מה? לא אכפת לי, תן לי ריתוק, תשאר אותי, לא אכפת לי, אין לי כבר כוח לזה יותר. היו, שחררו את חבר שלי, הוא לא עשה כלום! היי, מה קורה בדיוק? חבר שלי נכנס לקהל על משהו שהוא לא עשה, אז אני מנסה להציל אותו. אוקיי, אבל מה בדיוק קרה? האשמה להרוג 4 אנשים ברצף. לא, תקשיב, אתה לא יכול... 4? עם חתולה הוא עשה את זה. אתה יכול להרוג 4 אנשים עם חתולה? המערכת השתמשה, אחי! אוקיי, רגע, יש אולי הוכחות שהוא עשה את זה? הוא נתפס ב-4K עושה את הכל אבל עדיין חבר שלי, אחי, הוא לא עשה את זה! אתה יודע כמה מטומטם אתה נשמע עכשיו? מה? אתה יודעת לי אמרת שהוא הרג 4 אנשים, אתה עדיין מנסה להגן עליו? אז מה אני אמור לעשות, אחי? כלום! תשאיר אותו בכלא, הבן אדם הזה הוא חתיכת ברברי! אתה לא מבין, אחי, המערכת השתמשה! אני מתפלל שהוא נשאר שם. אוקיי, כיתה, בואו נתחיל את הנושא הראשון בשיעור שלנו. אז כשאנחנו פותרים את המשוואה הזאת, אנחנו יכולים לדעת לגמרי שהמשוואה הזאת כוללת... אומייגאד! זה כל מה עושה פה! תגיד, קיילו אמור להיות בכלא? לא, אחי, שחררו אותו רק אתמול. אומייגאד, אני מתפלל שהוא לא יושב לידי, אחי. לא, נתנאל. אכפת לך אם אני יושב כאן, אחי? לא, ברור שלא, לא אכפת לי. כן, כדאי מאוד שלא. על מה אתם מסתכלים? כן, אם תמשיך לדבר על אנשים ככה, אני הולך לשלוח אותך למנהל, אוקיי? יום, אמרת אחי? אני עומד לסתום את הפה שלי. אומייגאד, כמה מסוכן להרים על המורה, אחי. לא, מה נוללו? חבר'ה, תדאגו, יש לי את זה. הדרך היחידה לטפל בבריון זה להיות חברים איתו. מה זה, פמילי גאי? אל תדאגו, אני אדבר איתו. אתה עומד למות. כן, נעצרתי בגלל אלימות ובלגן בתוך הבית ספר, אני אסביר לך. יום, מה קורה, קייל, מי ברו? אף אחד לא מדבר ככה. ברו, למה אתה מדבר אליי? אני חשבתי בנשוך להיות חבר שלך בגלל שאין לך בכלל חברים כרגע. יו, תסלח לי? וואו, תרגע, זאת לא אשמתי שאין לך חברים. הוא תפס אותי. יואו, שיט! אומייגאד, אחי! פרוקס, די! אומייגאד, תגיד לי מטורף! אומייגאד, אחי! אומייגאד, אחי! אתה חונה אותו! אומייגאד, משתגר! היי, אבל יש לי שאלה קטנה לשאול אותך. אבא? אבא, הלו? אוקיי, אבא, לא נשאר ברירה, אבל אני נראה שאני עומד לגעת בה. דוד חימום. מה אתה אמרת? והנה הוא קם! אם אתה מניח אצבע על הדוד שלי, אני נשבע לך שם. אוקיי, אבא, אני קראתי רק רציתי לשאול אותך שאלה. אנחנו שנינו יודעים שאני מופנה רק למילה דוד, נכון? אבא, what the? לא שמעתי. הלו, אבא, לא! בלה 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 בלה, לא שמעתי, בלה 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 בלה. אבא, אני קורא לך, הלו, אבא! נתנאל! אומייגאד, זה קורה שוב. מה את רוצה? אתה חייב לצאת מהבית ולנשול טיפה אוויר. אמא, אני לא מרגיש טוב. אני יכול להישאר בבית ולתת לך להתנצל ולאכול? heck no! אבל ליטרלי, אם אני אצא, אני אדביק אנשים בחוץ. יודע מה? אם אתה עכשיו לא יוצא בבית, אני נותנת לך ריתוק. אוקיי, אין לי בעיה. זה מה שחשב... רגע, אתה באמת הולך להגיד כן לזה? כן, תחשבי על זה. את הרי משאירה אותי בבית, אז... יא חתיכה! אוקיי, כיתה, וזו הייתה שאלה 5. אם יש לכם עוד שאלה, אתם מוזמנים. רגע, אמא, יש לי שאלה. תסלח לי, נתנאל, איך קראת לי הרגע? קרא למורה שלו, אמא. נתנאל, זה לא מנומס. אתה יכול לקרוא לי בשם יותר אמיתי? תראה, אני אנסה שוב. אבא, יותר טוב. מהו הסאונד האחד הזה שאוטומטית גורם לך לבכות? אוקיי, כיתה, בשיעור שלנו אנחנו הולכים היום ללמוד. סלח לי, המורה, אני חייב לדבר עם הכיתה הזאת לרגע. סליחה, אני מורה כוחה לקבל רגע. לא, תקשיב, בדרך כלל נותן לכם, אבל זה עניין ממש חשוב, תקשיבו. מי קנה את האסלה בשירותים של הבנים? כן, בטח במסדרון הבוקר, ואחד מהאסלות נעלמו שם. וזו לא הייתה רק אסלה אחת, לא.
אני בדקתי בכל הבית ספר, וכל האסנות שם נעלמו! מי עשה את זה? זה מצחיק עכשיו! התייבשות וחיסור מים, עכשיו זה מצחיק יותר מחשבה! אני מסתר המנהל, אבל היית כל כך עצבני שלא יכולתי להחזיק את זה. ובכן, זו בדיחה. ובכן, מה אם אני כן ריתוק? אוקיי, המנהל, לא נראה לי שאתה יכול לעשות את זה. אני לומר את זה, אני מבטיח, אני אמצא את הגנב אסלות הזה! וכשאני אניח את הידיים שלי עליו, אני הולך לבצע את הנקמה שלי! אוקיי, כיתה, שוב במקום, אני הולכת להחזיר את המבחנים שלכם. בואו, שהיא תהיה בשקט, אין לי כוח כבר, תני לי רק את המבחן שלי וזהו. אוקיי, כריסטופר, הנה המבחן שלך. יש! 100! נתנאל, נראה לי שיש בעיה במבחן שלך. למה, מה הבעיה? ובכן, זה מראה שגם אתה קיבלת 100. יואו, אחי, let's go! וואו, אחי, let's go! זה חייבת לתת לך 0. יואו, מה לעזאזל? אם אתה מרמה, אתה מקבל 0. אבל לא רימיתי. מה קורה לך לחשוב ככה? בגלל שאף אחד אף פעם לא מקבל ציון יותר גבוה מכריסטופר. או אז אנשים אחרים לא יכולים להיות חכמים עכשיו? זה מה שאני מנסה להגיד? נתנאל, אתה בטוח העתקת מכריסטופר. איך עוד אתה קיבלת 100? בגלל שלמדתי! מספיק עם השקרים! אנחנו הולכים למנהל עכשיו! למה אתה הבאת את נתנאל למשרד שלי? למה? נתנאל העתיק את המבחן של כריסטופר! לא, אני לא! או למה? כי תדרי מדי חכם? לא, זה כי נשב בצד השני של הכיתה! תעוף עם המשרד שלי. השיעור ספורט היום עייף, אני חייב מים! 1, 2, 3, שמור מים בשבילי, אח בראש. 4, 5, 6, אני אציץ אותך באש. תסלח לי, אני חייב מים בדיוק כמו שאתה חייב. אתה נראה לשתף את הפעולה, אתה היית בטלפון שלך כל הזמן. ובכן, אבל הגודלים שלי עייפים, זו אומר שאני עייף? אתה לא! המורה? מה קרה הפעם? נתנאל לא נתן לי ללכת לקולר. כן, כי לא צריך את זה, הוא היה בטלפון כל השיעור. כן, הוא צודק, למה מגיע לך בכלל? אבל, יודעים מה? לכולם פה מגיע מים חוץ ממנו, אוקיי? אני קורא לאמא! למה כואב לי הראש? כי אתה תמיד בטלפון, נתנאל. אם אני רק עכשיו קמתי, אין בזה שום היגיון. יש לזה היגיון כי אתה תמיד בטלפון. אוקיי, את הולכת להגיד את זה כל היום או מה? כן, כי אתה תמיד בטלפון. בוא, את יכולה? לא, את עושה לי כאב ראש. מה אתה רגע? אני מנסה להתחיל את היום שלי כמה שיותר רגוע, אבל אני לא יכולה לעשות את זה עם הצועקת עליי כל 5 שניות. את יודעת מה עוד אני אעשה בעוד 5 שניות? תני לי לנחש, להביא את הכפכף? לא. ובכן, זה מה שאלתי כמה את הולכת לעשות. סייק, זה כן הכפכף, let's go. את מרושעת. די! אוקיי, כיתה, שוב במקום, אנחנו נלך את השיעור שלנו. עכשיו חשוב מאוד להתחיל לקחת את האחד מ4, בדיוק כמו שאשתי לקחה את ילדים ממני. אומייגאד! יואו! מה קרה? אתה בסדר? זה נשמע די כואב. אל תדאג, הכל בסדר. זה גם מה שאשתי אמרה כשהיא בגדה במעורך דין ההוא. מה? אומייגאד! אוקיי, אני מרגיש לא בנוח. אתה בטוח שאתה בסדר? ברור שאני בסדר. למה שלא יהיה בסדר? אוקיי, אני מרגיש מאוד רע בשבילו. כן, גם אני, אחי, אבל בוא ניתן לזה זמן רגע, לא יודע. למה שמת אותי? את נראית בדיוק כמוה. בוא, היא בת 16! תעזוב את אחת בת 16, אומייגאד, מה יש לך? אומייגאד! הלו, משטרה! לא. אוקיי, תפס את האוטובוס. אמא. היי, אמא. בוקר טוב, נתנאל. רגע, למה אתה לא באוטובוס? כן, אז בקשר לזה. פספסת את האוטובוס, לא ככה. פספסתי את האוטובוס, כן? אז עכשיו אני צריכה לקחת אותך. זה אפשרי? פליז? אוקיי. אני אקח אותך? יופי. אז את עומדת לקומה המיטה, נכון? ברור שכן.
אם את ככה, יו, שט. קדימה, נשאר עוד דקה, תני לו דקה. אני אלך. קדימה, אני אלך לעשות את הכלים. נתנאל, קדימה, תעשה את הכלים. אומייגאד. יש בעיה? את רואה? עכשיו לא בא לי לעשות זה יותר. אתה אמרת לפני כמה דקות שאתה עומד לעשות את הכלים. נכון, כי אני באמת רציתי לעשות את הכלים, אבל עכשיו שאת מחייבת אותי לעשות את זה, לא בא לי לעשות את זה יותר. על מה אתה מדבר? כשאת מכריחה ילד לבצע משימה משהו שכבר נראה לזה מראש, זה כבר גורם לו אוטומטית לא לעשות את זה, ככה הורות עובדת. את יודעת איך עוד הורות עובדת? איך? אם אתה לא תעשה את הכלים עכשיו, הכף בעט שלי פה תשמח לפגוש אותך. יש לך מזל שבא לעשות את הכלים.